הלו, 1-2, היום ה-17 לדצמבר 1964, הקלטה עם מר צבי ליפשיץ, הנושא התנגדות יהודי וילנה ומלחמת פרטיזנים ומלחמת העולם השנייה, מראיין דוב לוין, מהירות 4.75. הלו, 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 זה בסדר. השאלה הראשונה, מר ליפשיץ, תהיה, אתה הרי בעצמך לא מווילנה, מתי הגעת לגטו וילנה ובשביל מה הגעת? כן? בזמן חיסול גטו סלונים, חבר שלי בשם מארון דרצ'ינסקי עם חברה שלו הגיעו בדרך לא דרך לגרודנה. הכרתי אותם וסיפרו לי שבדרך פגשו פרטיזנים, אבל לא רצו לקבל אותם כי לא היה להם נשק. סליחה, אתה גרת בגרודנה? בזמן המלחמה גרתי בגרודנה. אני יליד גרייבה. לא רחוק מגרודנה. זה מגרודנה איזה 120 קילומטר. הגיע גם זמן חיסול גטו גרודנה, זה בא באופן פתאומי, ואז התחיל גם כן המחשבה איך לנצל, איך להגיע לאיזשהו דרך, לאיזשהו מטרה, ואז החברים מסלונים אמר שדרך אחת יש רק להגיע ליער לפרטיזנים. הכרנו פולני אחד, בחור צעיר. גוי. כן, קתולי. והוא הבטיח להעביר אותנו בעזרתו להגיע לווילנה. אני... למה דווקא לווילנה? כי שמענו שבסביבת וילנה ישנם קבוצות גדולות של פרטיזנים הלוחמים נגד הגרמנים. כבר בסוף 42. בסוף 42. כבר שמעתם. כן. בסביבות גרודנה לא היו פרטיזנים? אז? קרוב לא. זה היה לא רחוק מפרץ', אבל שם היו עוד קבוצות קטנות. והגרמנים היו שם מבוססים חזק. אני וחברי שנהרג ביערות בקרבות, לוסיק שניידר, הגענו הראשונים לווילנה. מתי הגעתם? בסוף 42. בדצמבר? כן. הדרך הייתה קשה מאוד, כי הגענו עם רכבת גרמנית במשך הלילה. בתור ארים? לא, על הגג. על הגג? הגג של הרכבות. בצורה כזאת באו 11 חבר'ה מגרודנה, במשך איזה חודש. כולם באו בגלל אותה סיבה? כן. או שרצו להיות בגטו יותר גדול? לא, זה היה חיסול גטו גרודנה, והבחור הקתולי סיפר להם שבווילנה יש עוד גטו. כשבאנו כבר לגטו, לווילנה, זה לקח איזה חודש עד שהוא הספיק את כולם להעביר. עד כסף? לא. זה היה בחור, אחד מחסידי אומות העולם. מה שמו הוא היה טוב? כן. דייש. אני זוכר גם את שמו. שם? שמו תדאוש סירוקה. הוא חי? נשאר חיים? ראיתי אותו גם... אחרי השחרור, כששכבתי פצוע בגרודנה, אבל אחרי זה אין לי שום ידיעות עליו. בווילנה... עכשיו באתם לגטו וילנה, איך קיבלו אתכם בכלל? בגטו וילנה, היודנראט ידע מאיתנו.
סיפרנו לגנץ על חיסול גטו גרודנה. הוא ביקש מאיתנו לא לעשות פאניקה בגטו. הסברנו לו שמטרתנו היא לא להיות פה, רק בהזדמנות הראשונה לצאת ליער. בסוף השיחה הוא אמר לנו, מאונגור נשגרת. כלומר, אפשר להבין את זה ככה וככה? אפשר להבין שלפי דעתי שלא סיפרנו לו שום דבר על, על, על גטו גרודנה ושכוונתנו ללכת ליער. הוא לא צריך לדעת את זה. גם זה. זאת אומרת, הסכמה חשאית. כן. עשינו כל הממצים איך להכיר אנשים מהמחתרת הווילנאית. מראשונים הכרנו את בורקי פרידמן ואת ברמט, שלמה ברמט. יצא קבוצה לוואקי, או איך שם? בלוואקי. בלוואקי. ושלושה חברים משלנו וחזרו בחזרה. וכי נדמה לי שהוא נהרג אז בורקי פרידמן שם. אני לא זוכר בדיוק. הוא נהרג. כן. סלח לי, אבל זה היה, אתה יודע מתי? הוא יצא בפברואר 1943. בישראל, באפריל. יכול להיות. היום, אתמול מישהו סיפר לי בחיפה, בנימין רוגובסקי. לא מכיר אותו. שהוא בא מאחד סטנקיאביץ' והוא הזמין את כולם ליער בנאצ'ה פושה. אתם צריכים, לאן אתם צריכים הייתם ללכת? ידעת? בין השלושה שהלכו, אני לא הלכתי. ובין השלושה רק אחד ישנו בחיים. מי זה? הוא נמצא באמריקה. מה שמו? אולי אני שמע את השם שלו. אתה לא שמע את השם שלו. זה אחד... זה אחד בשם רובקי לוביץ'. הוא גרודנאי. עכשיו שמו לויט. רובקי לוביץ'. הוא חזר. קיבלנו קשר עם FPO והשתתפנו גם פעמים מאיך בשימוש בנשק, אף על פי שאני לא הצטרכתי את זה, כי אני הייתי בחזית של מלחמת העולם השנייה. הייתי בצבא הפולני. יותר יוצא צבא. כן, חיל פרשים. ו... התקשרנו עם FPO. מי היה איש הקשר שלכם ב-FPO? מצידנו? לא, מצידם. יכול להיות שיחיל שיימבום. לא, יחיל שיימבום לא היה ב-FPO. לא היה ב-FPO. יחיל שיימבום היה בארגון השני. וזה חשוב לי לדעת. ושלמה ברנט? גם כן לא. אז כנראה שזה לא היה FPO. FPO, לא יצאנו מ-FPO. שניהם הם היו בארגון השני. גם יחיאל שיימבאום וגם ברנט. אבל היה להם קשר? קשר, הייתה תקופה שהיה קשר. אז יצאנו, קבוצתנו התקשרה בכדי לצאת לנארוץ' עם שלמה ברנט. כל פעם כשהיו התייצויות וידענו כבר מתי שיוצאים, אז שלמה ברנט הודיע לנו הכל. אתם יודעים לאן אתם יוצאים? כן. לאן? כי באו שני פרובודניקים. מאין? מאתרת מיסט. למרקוב? כן. כלומר, זה היה אחרי שגלזמן כבר יצא. כן, גלזמן זה היה קבוצה אחת לפנינו. שאיסקי מצקביץ' נהרג? כן. אז הוא יצאו לפניכם. כן, והיא היה אחת...
זונדו לייזרזון ועוד ועוד, אלה שהלכו עם גלזמן, עם גלזמן, עם חיים לזר כמדומני, זו היה הקבוצה. לא, חיים לזר יצא הרבה יבים אחד. כשאנו באנו ליער, אז היה... כן, לא באנו, זו רק ליער. זה אני רוצה באמת לראות. כן. באו מהיער שני שליחים. שני שליחים. אחד היה מלך קצנלנבורג, בוגל. לא. שניהם נמצאים בארץ. מי זה? שלמה חילצ'יק, והשני מוטקה, שם משפחה שלו, אני יודע. שלמה חילצ'יק עובד במלבן, ומוטקי עובד בתור חבר אגד בחיפה. מוטקי, רגע אחד. כן, אז שניהם באו, חילצ'יק ומוטקי, כנראה שזה מוטקי פייגל, כנראה. כנראה שזה מוטקי פייגל, כן. כנראה שזהו שנמצא בחיפה. ומה הם באו, ממי הם באו? הם באו ממרקוב או שהם באו כבר מגלזמן? אז גלזמן כבר היה ביער, כשהם באו שניהם. כן. המפקדה הודיעה לנו שאנו יוצאים ליער. אבל קרה משהו בבוקר, שהגטו היה משהו מוקף ולא יכולנו לצאת. זה היה עניין של ויטנברג היה, לא? זה היה אחרי ויטנברג. זה היה ביולי אם ככה, בקיץ כנראה. אני חושב שזה היה יוני. יוני. כן. הקבוצה שהייתה צריכה לצאת, ברגע האחרון לא יכלה לצאת. מי צריך היה לצאת? אנחנו הגרודנאים. כמה הייתם? 11. עם מורה דרך אחד. היות ולא יצאו, אז למחרת יצאו שתי קבוצות ביחד. זאת אומרת, שני מורי דרך היו צריכים לקחת 20 איש, אבל בסוף יצאו 28 איש. מי היו 28? עוד כמה חבר'ה מסביבת וילנה וקצת וילנאים. כלומר, 11 גרודנאים. קצת וילנאים. ומהיירות סביב וילנה, מסביר, משוינג'אן, מאושמני, מפת ברוג' ועוד ועוד ועוד. ככה שאת שמותיהם קצת אני זוכר, אבל לא את כולם. איזה שם בשורנטציה אולי אני? מהחבר'ה שיצאו? כן. משהו שאידע למען אני אשייך אותם, אם אני רואה פעם באיזה ספר שם של מישהו שאני אדע מיד לעשות קונפרונטציה. מישהו מה 28? אחד זלמן רזניק, לא ניסן רזניק, זלמן. זלמן רזניק, אה. הוא עובד במס הכנסה. שמעת עליו? לא זוכר כרגע. סלח לי, 11 גרודנאים, הם היו צעירים כולם? בגיל... אתה זה הייתי יוצא צבא, אחרים גם כן היו יוצא צבא, 11. בין 20 ל-27, כולם. כלומר, אנשים כבר עם ניסיון? כן. עכשיו, כל ה-28 השתייכו פעם ל-FPO או לארגון בגטו, או שזה היה סתם חבר'ה שרצו לצאת ליער? כולם היו מאורגנים. כי לא ידעו אם יוצאת קבוצה או לא, הלא זה היה הכל בשטר גאים. כן, אבל לי נדמה, למה אני אומר זה,
אני, מה שאני, הרושם שלי הוא, ככה, קופנים, ראיתי בכמה מקומות, היו חבר'ה גודנאים, חבר'ה מהירות קטנות, שלחצו לצאת ליער. לחצו לצאת ליער. אמרו, אם אתם לא תראו, אנחנו בסביבים לחפש דרך. ככה יש לה רושם. אגב, מה אם קיבלו נשק, ה-28 איש? הלו, אנחנו גם השתתפנו בזמן שהיה העניין עם ויטנברג, ובאותו הבית, איפה שהוא היה. בית המחץ. כן. אנחנו עמדנו בחצר עם מכונות ירייה. אני הייתי מספר אחד. אנחנו לא הכרנו את הסביבה, ואנחנו התארגנו ב-FPO, במטרה לצאת ליער. איפה שלקחנו נשק, אני עבדתי בתחנת כוח, בווילנה, עם עוד חברים. ושם הכרתי ליטאי אחד, גוי. והיה לי אמונה בו, מבוגר, בגיל 55-60, וסיפרנו לו שאנחנו נהיה מוכנים הכל, אבל אין לנו נשק. הוא אמר שהוא מכיר גרמנים שהוא עובד איתם והוא יכול להשיג נשק. אף על פי שזה היה מסוכן, אבל לא היה שום דבר מה להפסיד. והוא הביא לנו מאוזרים חדשים. אחד מאוזר היה עולה 15,000 רובל, זאת אומרת 1,500 מרק. קנינו בפעם הראשונה 4. אתה שומע אותי? עם כדורים? עם כדורים. כדורים אפשר היה להשיג גם בגטו קצת. לא היה בעיה גדולה. העיקר זה היה פיסטולט, אין אומרים בעברית. אקדח. והיה בעיה גם להכניס אותם לגטו, את האקדוחים. כי אי אפשר היה לדעת אם מורר כן ישנו על יד השער או לא. אותו מורר שעכשיו מתהלך לו חופשי לאוסטריה. כן. יצא לי כמה פעמים לעבוד ביום ראשון, שביום ראשון לא עבדו. ביום ראשון אחד אני הכנסתי שתי אקדוחים, קשרתי אותם לרגליים מתחת למכנסיים, והלכתי עם מגפיים גבוהות, וידענו פחות או יותר שביום ראשון קבוצות לא הולכות לעבודה, אז לא היה סיכון שמישהו מהגסטאפו יהיה על יד השאר, והצלחנו להכניס אותם. וכשהיה לנו כבר נשק, אז הלשינו גם עלינו, ידעו שאנחנו הקבוצה הגרודנאית יוצאת, מתכוננת לצאת ליער. הקיפו פעם את הבית ברחוב שפיטלנה, מספר 8. עצרו את כל החבר'ה שלנו, אני במקרה לא הייתי אז בבית. העבירו אותם לבית הסוהר, בגטו היה בית סוהר, שכחתי איך שקראו את זה. אבל ידעו שמהבית סוהר הזה נפתחת שער ומשם לוקחים ישר ללוקישקי או לפנר. כלומר להריגה. כן, אבל גנס קרא את החבר'ה מהבית סוהר והם סיפרו לו. את הנשק לא מצאו, כי הוא היה מורבה.
אגב, הנשק קניתם ביחד, באופן קולקטיבי. כן. אנחנו, כל הקבוצה, חיינו גם כן כמעט באופן קולקטיבי. ו... אתה היית הראש שלהם? סגנו, הסגן הייתי. מי היה הראש? מאיר זמושיינסקי, אשר נמצא עכשיו בקנדה. הסברנו לו את המצב לגנץ והוא אמר מילים אלה: אני משחרר אתכם אבל בבוקר שכבר לא תהיו בגטו. ה-FPO ידע מזה, שלמה ברנט ידע מזה, בדיוק היו שני המורי דרך והצלחנו לצאת ליער. אני עוד פעם רוצה לשאול אותך, אתה יודע, העמדה של FPO הייתה לא לצאת ליער. אני אענה לך. איזה, האם היו ויכוחים איתכם על רקע? העמדה של FPO הייתה להגן על הגטו ו... ולבסוף לצאת ליער. אבל ההסברה שלנו הייתה, אם שולחים מורי דרך, צריך לתת להם אנשים, כי בשביל להגן על הגטו יהיו עוד חבר'ה. צריך משהו יותר, אבל השתתפנו גם כן בהגנת אז כשהיה עם ויטנברג. יום ויטנברג, כן. אבל לחצתם לצאת. ברור. כלומר, הם השלימו עם זה. לבד לצאת בלי מורה דרך, לא הכרנו את הסביבה בכלל. גם עם המורי דרך, כשיצאנו, אז היה הלילה הראשון, כי בדרך ישרה לא יכולנו להגיע אחרי וליקה, אחרי נובו וליקה. והצטרכנו לעשות את זה סביב סביב, במקום ללכת 10 קילומטר ישר או 11 אחרי וליקה, הצטרכנו לעשות איזה 40 קילומטר. קפנדריה. יצאנו בשעה 5:30 בבוקר. מתי אתה זוכר? את התאריך בדיוק אני לא זוכר. בקיץ. בהתחלת הקיץ. 43. כן. יצאנו דרך רודניצקה מספר 6, שהשאר יצא לקוינסקי, למגרש קוינסקי. יצאנו בבוקר בתור קבוצה שהולכת לעבודה, ולא ידענו אם נוכל להגיע לאיזשהו מקום. אסור היה גם ללכת לקבוצות יהודיות אחרי, מחוץ לעיר. הלכנו לכיוון פרובנק, ראינו איזשהו יער קטנצ'יק בשטח אולי 1 קילומטר קוואדרט, אבל סמיך. נכנסנו פנימה, זה היה עוד בוקר, והחלטנו לשבת פה עד חשיכה, כי ללכת ביום זה היה סכנה איומה. הליכה שלנו היה כמו לעבודה. מאיר זמושיינסקי היה הגרופנפירר, בריגדיר לעבודה עם פס לבן על היד. כמה זמן הלכים ככה? רגע. במשך היום כבר שררה אצלנו
אווירה צבאית. עמדנו בארבע פינות שמירה, אולי משהו בא. היה לכם גם נשק ארוך? לא. היה לנו לכולם רק אקדוחים ורימונים. לפנות ערב, בחשיכה, התחלנו ללכת. טעינו הרבה, כי לשאול איזה ליקרים, זה היה סכנה איומה. כוונתנו הייתה להגיע צום שוורצנטראק, לכביש השחור. כשהגענו אליו אולי כבר היה שעה שלוש. זה היה כבר הליכה של שמונה שעות. אבל כשהגענו כבר לכביש השחור, אז המורה דרך כבר ידעו איפה הם. הלכנו בתעלה של מצד ימין, נפש חיה לא ראינו. הצטרכנו להגיע ליער הראשון, אבל היה צריך עוד לעבור פסי רכבת. ומוכרחים היינו לעבור את הפסי רכבת בחושך, כי על הפסי רכבת הייתה שמירה עצומה של הגרמנים. אז כבר לא היה לך, היה ריצה ממש. והצלחנו לעבור את הפסי רכבת ולהיכנס ליער. ממש. זה כבר היה בלרוסיה. זה היה שטח ליטאי, שהגרמנים צירפו את זה לליטא. ביער הזה היינו כל היום. לפנות ערב התחלנו להתקדם צפון מזרחה. הלכנו כל הלילה ובאנו לאותו מקום איפה שיצאנו. שמענו שלא מרחוק איזשהו בית, זה היה שומר יער. אחד בחור שהיה לו פנים עריים, שלחנו אותו לשם לשאול איך הדרך לכיוון. היה לנו גם מפות. זה בגזע הכינו לכם. כן. וידענו איזה דרך אנחנו צריכים ללכת, איזה כפרים, והוא הסביר איך ללכת. וזה היה ללילה השלישית. עברנו עוד איזה 30 וכמה קילומטר. וככה לילה לילה עברנו הלאה והלאה. אוכל? אוכל. כשיצאנו מהגטו כל אחד לקח שם קצת לחם, מה שאחד היה יכול לקחת, אבל ביום השלישי מה שנשאר עוד אז חילקו לכולם. ביום הרביעי, כמדומני, כבר אחד נכנס לאיזשהו בית וקיבל כיכר לחם גדול. היה לנו דלי, לקחנו דלי מים, וזה היה האוכל במשך היום. כי ההליכה הייתה רק בלילה וביום הייתה מנוחה, אבל גם כשהמנוחה הייתה, אז כולם בבגדים וגם שמירה בסביב. אנחנו ידענו על על המקרה הטרגי שהיה של קבוצה של גלזמן. השתדלנו שנפש חיה לא תראה אותנו. עברנו
את הוילנקה בעזרת עיקר זקן. הוא העביר אותנו דרך קוואטקה. את האושמיאנקה, שהיא הייתה הרבה רחבה יותר, אבל בעומק רק של מטר, אז כל החבר'ה התפשטו עד חצי, ואת המכנסיים עם המגפיים על הראש, או בצורה כזאת כולם עברו. הראשון כל פעם היה הולך חברי זמושצ'יינסקי, אחרון אני. אני הייתי שומר על סוף הקבוצה. המאסף. כן. בזמן הליכה בלילה אסור היה שום דיבור. הגענו עד אביליה, הגענו לדייג אחד שהוא כבר העביר כמדומני אולי איזשהו קבוצה, והוא היה יכול לקחת רק שלושה איש על הסירה שלו. העברה לקחה איזה 4 שעות. של כולם. של כולם, כי אביליה הייתה רחבה מאוד וגם סוערת בלילה. עברנו בשלום את אביליה. כשעברנו לצד השני, המורה דרך אמרו לקחת עכשיו עגלות ולנסוע עוד איזה 20 קילומטר. אני התנגדתי, אבל הם כן לקחו, והם אמרו שפה אין כבר סכנה כזאת, כי נסענו כבר קצת, היה יום. לקחנו 8 עגלות, עם 2 איכרים, והם העבירו אותנו עוד איזה 20 קילומטר, שחררנו אותם עם הסוסים. זה כבר בכוח לקחתם. כן. ואחר כך המשכנו עוד איזה 4-5 קילומטר ביער הווה. משם שוב עוד איזשהו לילה הלכנו ברגל, והמורה דרך אמרו שאנחנו נכנסים כבר לשטח הפרטיזנים, זונה פרטיזנסקה. והם אמרו לנו שפה יכולים לפגוש גם ליטאים, שוטרים וגם פרטיזנים. זה היה בלילה השמינית, נכנסנו בכפר אחד. אתה זוכר את השם? בורוביה. שומעים סטוי קטוי יוט. מי הולך? ענינו פרטיזנים. מאיפה אתם? מווילנה. נא לגשת 2. הגשתי אני וחברי מאיר. איזה מאיר? זמושצ'יינסקי. זה היו בדיוק פרטיזנים מהאתרד היהודי שהיה ביער. קורא, זה אני שמעתי על הבישה הזאת. צריך להתנשק. לא. לא. מי הם היו וילנאים? אני לא זוכר. אבל יהודים שהשתייכו להטרד הזה. הם אמרו לנו להתקדם לעוד כפר אחד, להודיע לרזטקה, ראש הכפר, שהוא ייתן לנו משהו לאכול. למוכתר. למוכתר, ברור. שהוא ייתן לנו משהו לאכול ושננוח, והם יבואו בבוקר לקחת אותנו הלאה. כך היה.
המשכנו אותם איתם עד עד הפוסטביה, עד השמירה של היער. הם שניהם נסו, ואחרי איזה שעה בא מפקד הגדוד. זה היה בוטנס. כן. שמע, אני שמעתי שיהודי, זה נכון? בטח. צנחן? כן, בוטנס, זה היה יהודי. יהודי ליטאי שהצניחו אותו צנחן. יהודי ליטאי, קובנאי, שהצניחו אותו. מה יש מה יהודי אתה לא יודע? זה ממור פנומן. אני נראה שאני, יש לי את זה בזמן. הוא היה בחור גבוה. הוא בא רחוף על סוס, וגם עגלה בא. עגלה לקחה את, את, ה... את הקצת מטלטלים. מטלטלים שהיה לנו. העמיד אותנו בשלושה שלושה לכיוון לגדוד שלנו. הוא שאל אותי, אני הייתי בשלישה ראשונה, שאל אותי אם הייתי בצבא. אמרתי כן. איפה? אמרתי לו שהייתי בחיל פרשים. באיזה שפה הוא שאל אותך? ביידיש. ביידיש. כן. אולי אתה רוצה לרכוב על הסוס? אמרתי, בבקשה. הוא הלך ברגל, והוא נתן לי את הסוס, וככה הגענו ליער. אם הקבוצה שלנו היה 90 איש, אנחנו היינו 28 ו-60 היה שנה, היינו קרוב ל-90. מי מצאתם שם? זה כבר היה גדוד נקומה? כן. קראו לזה נקומה או מסט? מייס, נקומה קוראים פה, אבל ברוסית מייס. אז, אבל בז'רגון היומיומי שלכם. מייס. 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 ואת מי, פרשתם גם את גלזמן? את... כן, גלזמן היה. והיה... מפקד הגדוד היה בוטנס, וגלזמן היה נצ'לניק שטאבה. ראש המטה. בוטנס עזב את הגדוד ונתמנה אחד בומקה בויארסקי. שמעתי. הוא היה יליד דניפו פטרובסק, מזרחי. הוא הגיע לקרוביו לגרודנה, ומגרודנה הוא ברח איתנו לווילנה. הוא נהיה שוטר בווילנה, לא? הוא היה שוטר, אבל הוא היה גם חבר המחתרת. והוא נתמנה למפקד הגדוד. הוא היה מוכשר? או בגלל זה שהוא היה רוסי? לפי דעתי בגלל זה שהוא היה רוסי, אבל הוא היה לוחם חזק. לו היה שומר, היה נשאר בחיים. שומר על חייו? על חייו, היה לו כל האפשרויות להישאר בחיים. עכשיו, איך קיבלו אתכם? היו, אתה אומר, 60 איש, לוחמים. כמה היו וילנאים כבר, בין ה-60? או להפך, מי היו ה-60, אשאל אותך? ה-60 שהיו... היו יהודים מהסביבה וגם וילנאים. איזה סביבה? סביבה של בלרוסיה או סביבה של עיירות מסביב לוילנה? סביבה בלרוסיה. איך אתם נקלטתם בתוך התרד הזה? מקומה? כלומר, אתם השתלפתם בזה. למה אתה מתכוון? מיד נכנסתם לעניינים, כלומר, כמה זמן הייתם עורכים? זה...
התחילו להגיע קבוצות קבוצות ו... מאין? מווילנה. מי הביא אותם? מורה דרך? יהודים? יהודים. האטרד הגיע ל-260 איש, אבל לא היה הרבה נשק. אבל לפעולות צבאיות יצא הטרד לילה-לילה. כל הטרד או רק... קבוצות. קבוצות, ביווי הגרופה או משהו כזה. כן. לא עבר זמן הרבה, כמה חודשים, והייתה הבלוקדה הגדולה. לפני הבלוקדה, אני עם קבוצה יצאנו לרכישת סוסים, כי היה בהטרד שלנו היה צריך להיות כל נזוות. שמעת גם על זה? לא, כלומר, מחלקת פרשים. נזוות זה מחלקה. לא. מחלקה. רוכבים. כן, כן. בזמן שהייתה הבלוקדה, אני לא הייתי בגדוד. אבל כל הפרשיות האלה שקרה, זה בטח שמעת. כן, זה שמעתי. עכשיו ככה, אתה היית נוחה בזמן הפירוק? מתכוננת לרוזן? המתכוננת לרוזן מטרד, זה יותר גיוון אובזנט? כן, אבל... אז הוא כבר לא נקרא מייס, רק... לנינסקי קומסמול? לנינסקי קומסמול, או פרווי קומסמול, לנינסקי קומסמול. קומסמולסקי הטרד. ונהיה מפקד אחד... ואוטיקה שאולביץ'. כן, כן, שמעת. זה אנטישמי היה, לא? כן. אומרים שהוא היה יהודי. אז אמרו, עכשיו שמעת את זה. היו שמועות, לא ידוע אם זה נכון או לא. הכל יכול להיות, לא? אם ככה, תגיד לי, הוא סתם היה נגד יהודים, או שהוא הלך לפי דוקטרינה, לפי קו סובייטי, מה שטוב מבחינה צבאית להם? לו לא הייתה בלוקדה, אז לפי דעתי, היה התארגנות וכולם אשר היו מוכשרים לנשק, כי היה אחוז גדול גם של בחורות, אז ברור שהיה גדוד קרבי, כי הייתה גם קבוצה של איזה 30 בלרוסים וגם איזה 20 רוסים שחזרו, ברחו מהשבי ובאו עם נשק. אבל באה בלוקדה, חלק גדול של היהודים נהרגו. אגב, קראו למקום הזה, איך קראו לפושה הזאת? נרוץ. סוצקבר היה איתכם? סוצקבר היה איתנו. אתה זוכר שלקחו אותו במטוס? כן. אני הייתי בליווי. אולי תספר משהו על זה? הליווי זה גם כי... אני הייתי בליווי. סוצקבר היה ביחד עם שמרקי קצ'רגינסקי. הם כתבו את ההיסטוריה של הבריגדה. איזה בריגדה? של מרקוב? של מרקוב. היה להם... בבסיס של הבריגדה היה להם... זמלנקה. זמלנקה קטנה, ושם הם כתבו. כל היום? כן, כל יום כתבו. שמרקי קצ'רגינסקי ביקש ממני כמה פעמים שאני אבוא
למסור משהו על גטו גרודנה, על כל מיני דברים, מה שזכור לי גם מגרודנה וגם מווילנה. אבל לא היה לי שום הזדמנות, כי הייתי כל הזמן בגדוד. בפעולות. בפעולות. כשסוצקבר היה צריך לטוס למוסקווה, לא ידענו על זה, אבל כמעט לילה לילה היו באים אווירונים שעשינו בשבילהם אירודרום פרוביזורי, והאירודרום עם מדורות ודאי, כן, שמנים. כן, אבל הלילה הזה אווירון ישב במקום שהיינו רחוק. הוא לא נחת במקום הנכון. כנראה שזה היה עוד האירודרום במרחק של איזה 50 קילומטר, שזה היה בסביבות בי גומל, לא גומל. בי גומל אני שמעתי במקום הזה, כן, כן. שם יורגיס עבר את הגבול, זימן הגיע שם, בירוק בי גומל, כן. כן. ו... היה צריך לעבור את הפסים. כן, זה קרוב לקזאן. את השטח הזה אני לא הכרתי, אבל היה צריך לעבור גם פסי רכבת. זה היה מסוכן מאוד. אז עם ליווי, עצוץ קבר ועוד פצועים פרטיזנים, העבירו לעצוץ קבר וגם את אשתו. פרידה. כן. אתם ידעתם קודם שהולכים להביא אותם. כן. איזה הגיעה הפקודה? הפקודה הגיעה בכתב מהיידישה אנטיפסיסטישה קומיטט ממוסקווה. כנראה שהם התכתבו עם סוצקבר והם דרשו אותו והעבירו אותו. זה היה לפני הפירוק או אחרי הפירוק? אחרי הפירוק. לא, אני אגיד לך, הוא טס ב-12 למרץ 1944. 44, יכול להיות. חורף 44. מרץ, 12 למרץ, אני יודע בדיוק את התאריך. איזה רושם זה עשה ביער, שרופים אותו? שיש יהדות ברוסיה. זה הרים את המורל. כן. אז מצב של היהודים ביער היה טוב. המצב של היהודים היה רע בסוף 43. איך הוא נהיה טוב פתאום? כי אחרי זה המעשה שעשה שאולביץ' עם עוזרף, אז המכירים הטובים של מרקוב הצליחו להגיע אליו ולספר לו איזה אנטישמיות יש, מה שעושים עם היהודים, לוקחים מהם את הנשק וכל מיני דברים, וזה השתנה לטובה בזמן הקצר ביותר. הייתה אפילו גיוס של יהודים שהיו ביערות בזמלנקות ולא בגדודים, איפה שיש יהודים, להביא אותם לגדודים, כי אחרי ההתארגנות הזאת שאחרי הפירוק ואחרי ההתארגנות, שזה היה, כן, שזה היה קומסומולסקי התרת, אז היה בהתרת בהתחלה איזה 60 איש,
ביניהם איזה 30 יהודים ששאולביץ' לקח עם נשק, איזה 20 בלרוסים מהסביבה, וקבוצה רוסים שבאה מהשבי, שאני הזכרתי מקודם. אבל אחרי זמן מה, הצטרפו כל פעם יותר ויותר יהודים, ככה שהגענו בזמן שגם שאולביץ' אחר כך כבר לא היה מפקד, רק היה מפקד הגדוד, היה קולקה לסקוף או לסקוף, לסקוף קולקה לסקוף. כן, אני רוצה להבין, מתוך 260 יהודים שהיו בני קומה, אז נשארו אחר כך אצל שאולביץ' רק 60, ככה אני הבנתי, או סיבור לא? לא, לא, אז איך? הרבה נהרגו מה-260. נהיה אטרט פרויזוודסטווני. ומה, אספקה? ייצור. ייצור, שם עברו יהודים. לאטרטים אחרים. שאולביץ' לקח רק אצלו קרוב ל-25. אלה רק שהיו הוותיקים ביער, שהיה להם נשק, וגם בומקה בויארסקי שמר קצת על הגרודנאים. אז ככה שבין הגרודנאים רק היו שלושה בהתחלה. בהתחלה זה ששאולביץ' ארגן. ואיך קראו לו עוד פעם? קומסמולסקי אדרת. אווירה השתנתה קצת לטובה, כי הקבוצה הרוסים האמיתיים שהגיע אלינו עם נשק, הם היו בחורים טובים מאוד, לא אנטישמים כמו הבלרוסים. ואנחנו היהודים הראינו תקף מה יכולתנו. הוכחתם את עצמנו. הוכחנו את עצמנו. וקרוב לסוף 43 הצלחנו להכניס לגדוד שלנו, שהיה בהתחלה רק שתי פלוגות, פלוגה שלישית. זאת אומרת, עוד יהודים. ועוד הרבה יהודים. באיזה מקומות היו היהודים? היהודים ישבו בזמלנקות וחיו בחסד מהסביבה של הפרטיזנים. והגדוד הגיע שלנו ל-120 איש, והיה קרוב ל-50 יהודים. הגיע זמן כזה בהתרד שלנו, כשעמדנו פעם קרוב לחודש באיזשהו כבר, והתלוננו הבלרוסים שהיהודים מדברים ביניהם יידיש, שהם לא מבינים את שפתם, הקומיסר בריגדה, איוון איוונוביץ', אמר אצלנו בברית המועצות, לכל אחד מותר לדבר בשפתו. בקרבות היהודים הוכיחו את עצמם כל פעם. באופן מיוחד אנחנו הכרנו גם את השטח טוב כבר. הרופא של הגדוד היה יהודיה וילנאית, דוקטור גורדון.
בכל הקרבות. זה שבעלה מת פה? אני לא יודע. גם בעלה היה רופא, לא? בעלה גם היה רופא. כן, הוא מת פה עם מסעות לבנות. כן. מה אתה אומר, הוא היה פה? והיא? תעני, לא הייתי יותר. אולי גם היא, הכל פעמים, אני עוד ראיתי אותו בירושלים במחלקת אור, הוא היה ספציאליסט לאור. יכול להיות. עבד בהדסה. כן, אני לא יודע. הייתי אותו בווילנה מיד עם השחרור. ביולי. הוא ראיתי אותו בבניין. ביולי הבאי בעבר. אז היא הייתה רופאת הגדוד. כן. היא גם כן באה מהקבוצות הווילנאיות. כן. עכשיו, אתה לא המשכת לתאר את, ה, את ה, ה, היציאה של סוצקירה, בעצם. סיפרת שהאווירון שצריך לבוא לקחת אותו לא בא, אלא נחת בשדה תעופה אחר, במרחק 50 קילומטר, לא? ואז מה היה? אנחנו הבאת, תפקידנו היה השמירה והחיפוי באופן מיוחד העברת הפסי הרכבת. כי אולי יתקפו, כי היו פצועים בין המשלוח לאווירון. אחרי העברת מאחורי הפסי רכבת, הקבוצה שלנו חזרה לבסיס. אני לא יודע בדיוק. אתה לא יודע לזה. לא. כל פנים, אתה אומר שזה... זה אמנם כבר המצב של היהודים היה אז יותר טוב מאשר. כן. אבל בכל זאת גם כן זה העלה את המורל. המצב של היהודים משתנה לטובה רק תודה למרקוב. כי אחרי הבלוקדה הגרמנים הפיצו שמועות, זאת אומרת בעזרת סוכנים, שהסוכנים רוסים ובלרוסים, שיהודים מסרו סודות לגרמנים ויהודים הראו איפה שיש פרטיזנים וכל מיני... פרובוקציות. פרובוקציות, כן. ומרקוף הראה שהיה גם בזמן הבלוקדה אני ועוד איזה 7-8 יהודים היינו עם 5 פולנים, אנטישמים מובהקים. היינו במקום איפה שהיה מקום בטוח. וכולם ניצלנו, אבל האנטישמיות הזאת שהפולנים הפיצו ברוסים, היינו קבוצה איזה 30 איש, זה היה לא נשוי, היינו בטוחים שהורגים את כל ה-7-8 יהודים. אני הייתי אחד מורפצ'יק. כן, כן. הוא נמצא בתל אביב. כן. אחד בשם חיים קיקץ. הוא נמצא בוושינגטון, עכשיו הוא היה בביקור בישראל, ועוד אחים פילובסקי. והפולנים האלה היו ארסיים ממש. אחרי הבלוקדה, הקומיסר בריגדה, זה היה קריסוף, הבריגדה של מרקוב. כן. אחר כך הוא היה הקומנדיר בריגדה. אז הוא הזמין אותם לארוחת צהריים, את הפולנים, בבסיס. הבסיס היה שרוף, אז הם לא נקוטו היו שרופות. הזמין אותם, אז רק מהחמישה פולנים, רק זוג בא. בא לבשתו, וכשהם באו, הוא קרא 8 פרטיזנים, והיא אמר בזרוז'יתיך, את הפולנים. לפרק אותם מנשקם. מנשקם. פירקו מהם את הנשק, הוציאו אותם מאחורי הזמלנקה, ירו בהם במקום. אז
בגלל ההתעללות בכם. בגלל ידעו שאין סוכני הגרמנים. הרגו את שני הפולנים, ואז הקרן של היהודים עלה. זה היה ממש נס. ואז הגדוד עזב את הבסיס ויצאנו לשטח. וכמו שהסברתי, שאולביץ' גם נפצע, אם זכור לך, מבוגן. אני אמרתי אז. אם בטח מישהו סיפר לך כבר את זה. לא, אני קראתי את זה. בספר הפרטיזנים. כן? כן. יש לי גם אז. בספר הפרטיזנים גם כן שמי מצאת שם, גם כן. כן. אבל הוא אומר שהוא רצה להרוג אותו במקום, שאולביץ' אמר שהוא עשה את זה בכוונה. לא, אבל זה היה, אבל זה היה ידוע שזה לא בכוונה, כי... דוקטור גורדון תקף שם לו תרבושת, הבירו אותו אחר כך את שאולביץ', גם שאולביץ' אחר כך היה במצר בית, בעד אנטישמיות שלו. זה אני לא יודע. כן. מי התערב? איך זה השתנה בכל זאת? ממוסקו גם כן באו אנשים. זה התערב בזה באופן פעיל גם מרקוב וגם כן קומיסר הפוליטי, איוון איוונוביץ'. איזה טיפוס היה מרקוב? בצד אחד הוא הביא אתכם לאוטרד. הוא הזמין יהודים לבוא... כן. והייתה לו אישה יהודיה. מרקוב זה היה בן אדם נחמד. מרקוב היה לוחם אמיץ ובן אדם טוב מאוד. אז מה קרה? אז למה פירקו את נקומה? את מיסט? פירקו את נקומה כי הגרמנים אמרו שיש אתרת יהודי שמטרתו לשדוד את הכפרים. Uh-huh. אז הם עשו מעורף. כלומר היה... וזה אתה בטוח בזה? כלומר, כי זה לא כתוב בספרים, זה לא ראיתי. כתוב פתאום פרקו, אז אני לא מבין לו מה קרה פה. מרקוב, ופה צריכים לראות את הטפל. את גלזמן שלחו כאן, וזה... אינני יודע אם אתה צריך לכתוב את זה בספר. אני לא כותב, אבל אני רוצה לדעת את האמת. אבל ככה, זה היה הטרד של 260 איש. ונשק היה אולי ל-70-80. טוב, זה ידוע. כלומר, היה הכרח אובייקטיבי לעשות את זה מבחינתם הם. אבל הוא, לפי, לולו היית, כמו שהזכרתי מקודם, לולו היה בלוקדה, אז היו נשארים גברים ללחימה, ואלה שלא מסוגלים, היו גם קצת מבוגרים, בנות, אז תפקידם היה לעשות פרויזווצטיני אטרד, מה שעשו אחר כך. ובפרויזווצטיני אטרד היו רק יהודים. מה היה תפקידם? ייצור. הם ייצרו אור, בגדים, כובעים, מאפייה, סנדלריה, תיקון נשק, שזה היה... דבר חיוני בשביל כל הבריגדה. אז מה פה הייתה הצרה שלהם? הבלוקדה וכנראה שאולביץ', האישיות שאולביץ'. הבלוקדה הביאה אנטישמיות. הבלוקדה הביאה חורבן. וכשמתחיל להיות רע, אז היהודים אשמים. ובזמן שיצא, לפני שהתחילה הבלוקדה, אז אתה בטח יודע מה ששאולביץ' עשה, שהוא לקח מהיהודים את הזהב ושעונים והכל. טוב, הדברים האלה עשו גם בירות רודניקי, ויש טענות על זה עד היום, יש על זה פלוטקס ומייסס.
זה טוב, זה דבר, זה יכול לקרות, אולי גם שום זה, אבל... חיים לזר כותב את זה באופן אובייקטיבי, בספר שלו, חורבן ומרד. כן, אני מכיר את הספר שלו, כל דבר. דיברתי גם עם אנשים שלקחו מהם את הכסף, את הכל. אבל למה שלחו את גלזמן? למה? שלחו את גלזמן מנהרוץ'. כשאתה באת, פגשת את גלזמן, נכון? הלו היה איזה חודשיים, זה היה לפני הפירוק, אז היה מפקד בומקה בויארסקי, גלזמן היה נצ'לניק שטאבה, ואני הייתי מפקד הבסיס. מפקד המחנה. כן, תפקידי היה על, על המטבח, על, ה, על, ה, על הספקה. סטרשינה. סטרשינה זה היה... לא תפקיד זה. סטרשינה זה היה תפקיד אולי קבוצות לי... לפעולה. בקיצור, מפקד הבסיס, מפקד המחנה. סטרשינה זה היה שמירה סביב המחנה. בזה אתה לא התעסקת. לא. אתה התעסקת על הצד הארגוני. הארגוני והמשקי. גלזמן לא פעם אמר לי, מתקרב החורף, שיהיה אספקה. שיהיה אספקה כזאת שאולי מי יודע אם נהיה במצור. ואנחנו הכנו אספקה לחדשים. היה לנו 81 ראש בקר, שומן ודגנים. היה לנו קשר עם כפרים שבכפרים בסביבה היה לנו דגנים מוכנים לחדשים חדשים. ובזמן הפירוק אלו שלוויץ' לקח איתו רק קומץ אנשים ואת העודף הלכו כמו צון בלי רואה. אני, אתה לא ענית לי, את גלזמן שלחו עוד לפני הפירוק. יורגיס שלח אותו. אתה זוכר את גלזמן? זה פתאום גלזמן הלך מכם. איך זה היה? אתה לא זוכר את גלזמן? זה היה כשהתחילה הבלוקדה. אז כשהתחילה הבלוקדה. כן, זה יש גם בספרים. כן, אז כלומר זה היה ראשית הפירוק. יורגיס לא רצה לקחת אותם, אז הוא אמר ללכת פה וללכת פה וכל מיני... אתה היית יורגיס? לא, לא. אני הסברתי לך בהתחלה. כמה ימים לפני הבלוקדה? כן. אז אני יצאתי, היה אצלנו אחד פרטיזן ותיק, איוון איוונוביץ'. יצאנו איזה קבוצה לרכישת סוסים. זה איוון איוונוביץ' הקומיסר? לא, לא עוד אחד היה איוון איוונוביץ'. זה כמו אצלנו חיים מזרחי. כן. וכשהייתה הבלוקדה, הייתי איזה 40-50 קילומטר מהבסיס. עכשיו תגיד לי, בסוף, אתה רצית להזכיר, אתה היית באיזה פסוקה מיוחדת. כן. באיזה יחידה מיוחדת. אני זוכר שבסביבה שלנו הייתה קבוצה שהיא לא שייכה לשום בריגדה. היה לה קשר רדיו, היה לה משדר שהיא הייתה יכולה גם לקבל וגם למסור ישר עם מוסקווה. הקבוצה הייתה שייכת ל-NKGB. מסקובסקאי דיווסון מהגרופה נפוקדים אוהה. מה היה תפקידה? רק רכבות. פדריבקה שוונוף. אבל זה בעצם עשו כל הפרטיזנים פיצוץ רכבות.
עשו, אבל האטרדים היה מערב, התקפה, גרניזונים, קשרים שלנו, אנחנו היינו קבוצה של 16 איש, שבין ה-16 היו שתי קבוצות בנות 5 איש. לפעולה היו יוצאים 5 אנשים. קבוצה אחת יוצאת, השנייה חוזרת. והיה מפקד, סגנו, וארבע בחורות. אחת רדיסטית, אחת מזכירה, אחת חובשת, ואחת טבחית. כמה יהודים היו? רק אני יהודי אחד. איך הם קיבלו אותך? בבקשה אישית למפקד הגדוד שהם רוצים אותי. עוד איתה הפירוק? לא, זה היה כבר ב-44. ב-44, ב-44... שהמצב שלכם היה טוב כבר. אולי באפריל. הייתי בקבוצה הזאת איזה 3 חודשים. כן. ואני השתתפתי ב-5 פעמים יצאנו לפעולה, הקבוצה שלנו. הקבוצה שלנו יצאה כל שבועיים. זאת אומרת שהפלוגה הזאת שלחה כל שבוע הקבוצה. לאן? לאיזה כיוון הייתם הולכים? היינו מגיעים עד פת ברוץ'. זה באיזה 20 וכמה קילומטר מווילנה. מערבה. כן, זה כמעט בפנים ליטה. כן, כן. פת ברוץ', נימנצ'ין. כן, כן. זה בחבר וילנה ממש. כן. היינו מגיעים שמה, זה מעניין, היינו מגיעים שמה בעזרת מורה דרך מהסביבה, שמה גרו גם פולנים. והיה לנו שני פולנים, שני אחים, שלפני הפעולה, עד שהיינו מגיעים עד הרכבת, היינו מתעסנים אצלם בבית. פעם זה היה איזה שבועיים לפני השחרור, אחרי הפעולה הגענו אצלם הביתה, אכלנו ארוחת בוקר, הנשק שלנו היה לכל אחד אוטומט. בגדודים עוד לא היו מספיק. היה לכולם, היו רובים, אבל לנו היה כולם אוטומטים, ולנו היה מאות קילו חומר נפץ. טוב. לפעולה היינו יוצאים עם 12 קילו חומר נפץ. פגשנו יהודים בדרך? לא. מה זאת אומרת? איזה יהודים? יהודים שהתחבאו. לא. יהודים שהתחבאו, ידענו איפה שיש, אז גם הפקודה של המפקדה הייתה להביא אותם ליער. כי סוף כל סוף, או שהעיקר ירוג אותם, או ששכן ימסור. הפעולה הייתה איפה שיש יהודים מכל הסביבה, להביא אותם ליער. כן מוכשרים למלחמה, לא. כלומר, זה כבר היה אחרי המפנה לטובה. אחרי המפנה לטובה. אבל בבית הזה, מה שאני רוצה לספר, אכלנו ארוחת בוקר, ואני יצאתי לחצר של העיקר הזה, לצרכי שימוש. פתאום
אני שומע יריות מהבית. ברחתי הלאה, ואני רואה שעוד פרטיזן אחד קופץ מהבית. והוא אומר לי, הוא יראי, תברח. לא הכרתי טוב את המקום, זה היה בקרבת וילנה, נמנצ'ים פוד ברוץ', ואני אחריו. שום יריות לא שמענו, הוא היה מום אחרי קילומטרים של ריצה, אז הוא סיפר לי, בבית שאכלו ושתו, אז אחד משני האחים הפולנים, ביקש יחזיק את האוטומט של חבר אחד, אבל אני מציין שאני אף פעם לא רדתי את האוטומט מהצוואר. ובכוונה נתן סריה וירק שני פרטיזנים. קצר. כן. אנחנו הגענו לבסיס. הבסיס שלנו היה כל פעם בכפר. לנו היה מספיק בית אחד. אנחנו הגענו שם אחרי ימיים, והשלישי הגיע כמה שעות לפנינו. לא יצאנו יותר לפעולה, כי כבר התחיל, הרדיו כבר הודיע שהרוסים התחילו בהתקפה. אז הקבוצה שלנו פעלה בסביבה יותר קרובה, תפקידנו היה לא לצאת יותר מערבה, רק לצאת מזרחה יותר קרוב לחזית, ואיפה שיש. פעלנו אז בסביבת מעודצ'נה. והשחרור הגיע אלינו ברביעי ביולי. כן, זה יותר מוקדם. עכשיו, ועוד נזכפו שזה הגיע בשמיני או ב-13 ביולי. אנחנו השתחררנו ברביעי ביולי. כמה מהגרודנאים, כמה נשארו בחיים? מהגרודנאים נהרגו ביער 11 איש. שלושה. אתה זוכר אולי את השמות בכל של הגרודנאים? כן, את כולם. אולי כדאי באמת בסוף ככה לתת את זה. זה בומקה בויארסקי, שהוא היה יליד המזרח, אבל היו לו... אבל הוא היה בקבוצה הזאת. כן, הוא היו לו קרובים בגרודנה. הוא נהרג גם כן אחד, לייזר זלצמן, שהוא היה בגטו גרודנה, הגיע איתנו לווילנה, אבל הוא היה יליד ולין, עיירה אוליקה. ונהרג עוד בחור אחד שהוא היה בגרודנה, לוסיק שניידר, שהוא היה יליד ביליץ, ביאלסקו, גליציה. אני נפצעתי אחרי השחרור. ב-17 באוגוסט, קשה ברגל, כי תפקידנו עוד היה ניקוי היערות, ונתקלנו בקבוצה חזקה של גרמנים, ואז נפצעתי קשה ברגל, ושכבתי 3.5 חודש בבית חולים בסטרה וליקה. זה על יד מועדצ'נה. זה היה אובואס. ברוסיה. כן. מהגרודנאים שנשארו עוד בחיים, זה מאיר זמושיינסקי הנמצא עכשיו בקנדה,
אליהו יז'רסקי נמצא בישראל, ארון דרצ'ינסקי, יליד סלונים, נמצא עכשיו בשיקגו, רובקי לוביץ' גרודנאי נמצא בשיקגו, אשתו של ארון דרצ'ינסקי, ליזה, היא הייתה המקשרת שלנו עם FPO, גם כן בשיקגו, ויולק טרכטנברג, יליד גרודנה, נמצא בניו יורק. אני הייתי בשיקגו, נפגשתי עם הרבה ילדים, אז לא ידעתי השימות שלהם, שנה, שנה וחצי. הצליח גם להגיע יהודי בגיל 60, האבא של ליזה דרצ'ינסקי. מסלונים? הוא היה יחד איתנו בווילנה, אבל הוא לא יצא עם הפלוגות. הוא ידע, מסרנו לאן שאנחנו הולכים. הוא חשב אולי הוא ינצל בגטו, אבל היות וזה היה חיסול, אז הוא לבד הלך 10 או 12 יום, בימים עם הכבישים, בתור פולני, מהיירה לירה בכנסייה, פה, והוא הצליח להגיע ליר. עם נשק? בלי נשק, בלי שום דבר. איש אחד. איש אחד הצליח להגיע ליער, וכשהגיע ליער, אז הפרטיזנים חשבו שהוא מרגל. הוא סיפר, יש לי בת. לקחו לו את הבגדים, לקחו לו את המגפיים, והגיע ליער. אחרי אולי חודשים שהיינו ביער, הוא הגיע בסוף בסתיו, 43. והוא נשאר ביער וניצל את חייו, הגיע בחזרה לרוסיה. איך הוא דרצ'ינסקי? שמו היה נוסבום. צבי נוסבום. הוא מאין? הוא מסביבות סובלק, מהיירה רצק. חזר בחזר... ב-60. כן, אני חושב אולי עוד יותר. הוא חזר לרוסיה בחזרה, אחרי השחרור, הגיע לפולין. מפולין הוא יצא לאיטליה, והגיע עם הילדים שלו לשיקגו, כמדומני שבשנת 55 או 6 נפטר בשיקגו. יש לך איזה מושג כמה יהודים יצאו מגטו וילנה? אבל היה פעם חשבתם על זה, דיברתם פעם על זה, כמובן שעכשיו להתחיל מחלה לעשות חשבון על זה, זה אי אפשר לסביבה היה... שלנו אני חושב איזה 350 350 לנאוץ'? כן, כי אחרי הפירוק עוד הגיעו כל פעם כמה, הם היו פה, אבל התאספו והגיעו אלינו ועברו אחר כך לליטה יותר, וכמה שיצאו לרודניצקי אני לא יודע, אין לי שום... אז טוב, זה אני חושב 400, זה אני בערך יודע. אבל כל פעמים, 350 אתה לוקח גם את ה-80 איש של חיים לזר ושל שניאבסקי שבאו? כולם, ברור שחיים לזר היה אצלנו בהתחלה ואחר כך הוא עבר לרודניצקי כמדומני. כן, אבל אתה יודע שמרודניצקי פושטה שלחו לכם איזה קבוצת אנשים, שרשניאבסקי ועוד מישהו, פשוט היה שם יותר צפוף, שלחו לכם אנשים. לא יודע. אז אתה אומר ישר מהגטו שבאו לכם. מהשאר לגטו ביולי כבר היה, יולי אוגוסט כבר היה, אני זוכר 260 וכמה אצלי בהתרד. יולי אוגוסט, הוא בא מבילנה והסיבה. כן. ואתה חושב שבמשך השנה,
נוספו עוד 100. כך יצא חשבון 360, 350. קשה לזכור. הכל פעמים, אחרי הבלוקה גם כן היו מגיעים עוד. ברור. מהגטו. אולי הם יעשו לפני זה, אולי הם שתו בכל מיני דרכים עד שהם הגיעו אלינו, אבל עוד הגיעו יותר מאוחר יהודים משם. וילנאים? כן. אינני יודע אם הם וילנאים, אבל בכל אופן מגטו וילנה. מגטו וילנה. כן. זה אצלי נקודת מוצא אחרת, הרי אפשר לך. טוב, אני חושב ששאלת אותך הכל. יש לך אולי... תראה, יהודים מיריות קטנות, למשל מספינציאן, או מאיש אישוק, או מאורקיניק וזה, היהודים שהלכו למקומות אחרים גם כן, לא בנאוואץ' ולא ברודניס קפוש שהיו. ברור. לאן? הם הכירו את כל הסביבות, שם קזאן, בקזאן היו הרבה יהודים. מאין? מהסביבות, מהיירות שם, מפוסטאבי, מגוונבוקי, ועוד ועוד עיירות. לא, אני מדבר, אתה מבין, הרי אחרת אני ניגש עד מינסק, אני מוכרח לעשות גבול. מה, אני לוקח לך? גם אלו יהודים ואלו יהודים, אבל אני לוקח את הגבול של ליטא הסובייטית 1940, 41, 40-41, כשהם צרפו את ליטא וכל מיני העירות האלה לגבול. אני רוצה לציין שאנחנו פעלנו בשטח, בזמן שזה היה ככה. שטח ליטאי בזמן הגרמנים ושטח בלרוסי בזמן הגרמנים. פעלנו, עשינו התקפה עצומה על בסיס גרמני, קמאי. שמעת על זה? כן. כל הבריגדה. את המקום הזה שמעתי. כל הבריגדה של מרקוב עשתה, זה היה שטח ליטאי, כי שם היו ליטאים. נסענו, אני זוכר עוד כשהייתי באתרת קומסומולסקי. ותרוי זוות, הפלוגה השנייה, היו הרבה יהודים והיו אמיצים אחד אחד. נודע לנו שפרטיזנים מאיזשהו גדוד של הבריגדה הותקפו על ידי הליטאים, והיו אבידות, הם היו בכפר בלילה, הפרטיזנים, והצליח אחד מהכפריים לברוח מהכפר, והוא הודיע, קרוב היה נקודה משטרתית של הליטאים, והליטאים באו במהירות בסוסים עם נשק, הקיפו את הפרטיזנים בכפר והיו אבידות. אני הצעתי למפקד הפלוגה שלנו, זה היה שמו גיאורגי לטושקין. גיאורגי לטושקין. הוא היה סיבירק, בן אדם יוצאית מן הכלל, ליברלי, ישר, לוחם, שום הבדל בין לוחם ללוחם, יהודי או... הוא בכל הזדמנות הוא העריך את הפעולות של היהודים בגדודו. ואני אמרתי לו, אנחנו נצא לפעולה באותו הסביבה
וניתן גם כן הזדמנות לאיזשהו כפרי שיודיע לליטאים, לשוטרים הליטאים, והם בטח יתקיף אותנו, וידענו מאיזה מקום הם צריכים לבוא. ואנחנו עשינו להם ערב. זה היה סיכון גדול. ושמנו את המערב 1.5 קילומטר מהכפר. זה לקח איזה 40 רגע, ושמענו כבר את הדהירה של הסוסים. הם יצאו, כי נדמה לי גם עם פלוגה של 30 שוטרים. 11 סוסים נשארו במקום, 7 שוטרים ליטאים נהרגו, יכול להיות שהיו גם פצועים, השאר ברחו. הורדנו מהם את הבגדים, הבינו שלל את הבגדים ואת הנשק, זה היה ידוע בכל הסביבה. הפעולה של הפעולה... מתי זה היה? זה היה... פברואר... פברואר 44, פברואר מרץ אולי. כי אני באפריל עברתי... כן. לפלוגה... אני אומר לך, מרץ סוס קיבל נסר, יש לך סימן. זה היה ככה ב... כן. טוב, עכשיו תראה, קודם אמרת לי איזה עניין, טוב, אחר כך נשאר אותך, איתן נסיים את זה. טוב, בזה אנחנו סיימנו את הרעיון, אתה מקבל את זה בכתב בעוד 3 שבועות, משהו כזה, 4 שבועות, עד שמתיקים. אם יהיה לך מה להוסיף, תמיד אפשר. כן. ותודה רבה, מר ליפשיץ, שנפגשנו.